נועם עכשיו? נועם, אתה אמרת שאתה תדבר על האם באמת הכל פוליטי, הסיסמה שנשמעת כל הזמן. נשמע מה... ערב טוב. אה, אני אנסה לדבר ממעוף הציפור על נקודה שאני חושב שדוקטור ברוך כהנא דיבר עליה פחות, וזה על המרחב הציבורי ועל המרחב המקצועי, על מה קורה במגרש של השיח הפסיכולוגי. ואני רוצה שנשים לב סיפור שקרה הרבה ממי שישמע או מי שכאן, שאיזושהי עצומה נכתבת, ואז על גביה קיימת תגובה שלי, של אחרים, למה אתם מכניסים פוליטיקה למרחב הציבורי, למרחב של הפייסבוק, למרחב המקצועי, ואז התשובה היא, גם להגיד שלא להכניס פוליטיקה, זאת עמדה פוליטית. ואני רוצה שנייה לנתח את תפיסת העומק שעומדת מאחורי היחס הזה אל הפוליטי. כי באמת להגיד שהכל פוליטי, זה להגיד משהו על מהי לדעתך דמוקרטיה, ומהו לדעתך סובייקט אנושי. כי באמת, כמו שניתן לחשוב, ומצטטים המון פעמים שיר מאוד דרמטי של שימבורסקה, שחיה שם בשלטון הקומוניסטי של פולין, על שאנחנו ילדי התקופה והכל פוליטי, והמעשים היומיומיים או הליליים שלך, שלנו, שלכם, הם מעשים פוליטיים. אף בלכתך בסבך היער אתה צועד צעדים פוליטיים על קרקע פוליטית. ומעניין שהיא כתבה את זה באירוניה אל מול הקומוניזם שהכריח אותה לבחור צד על כל דבר, וזה הפך לסוג של מניפסט של הדור הזה, שבתוכו באמת אומרים, כן, הכל פוליטי. מה זה אומר להגיד הכל פוליטי? אני אנסה לחדד קצת, במובן הזה, את הפער בין להגיד הכל פוליטי לבין להגיד יש לי ערכים. להגיד הכל ערכי, הכל אתי, הכל נשען על איזשהו חזון, או איזשהו מקום שבו כל אדם מגיע עם תפיסת עולם אחרת. ומה הפער בין שני החלקים האלה? כדי להמחיש את זה, חיפשתי סיפור פיקנטי, ולמעשה הסיפור הגיע עד אלינו באופן מאוד מפתיע. לא צפיתי שזה יהיה הסיפור המרגיז שאיתו אפתח את ההרצאה שלנו. התפרסמה כתבה בערוץ 14, אבל היא התפרסמה בעוד מקומות ובהקשרים אחרים, שהיה כנס שבו פרקליטה בכירה טענה שהיא הייתה מהעותרות נגד מינויו של דוד זיני, והיא טענה את הטענה הבאה. היא אומרת ככה, מדובר בעורכת דין, בפרקליטת בכירה, טליה ששון. והיא אומרת ככה, יש בעיה שדוד זיני יהיה ראש השב"כ, מכיוון שהוא איש משיחי. איך היא יודעת שהוא איש משיחי? היא לא צריכה להוכיח את זה. ולמה היא לא צריכה להוכיח את זה? כי היא מסבירה. יכול להיות שהוא לא איש משיחי, אבל הוא גדל, אנשים שאינם משיחיים, אך הם מגיעים ממשפחות דתיות, כמו של זיני, יש לאסור את מינוים לתפקידי מפתח בשב"כ. ולמה? כי אי אפשר להרחיק את הצמח מהערוגה בה הוא גדל, כלשונה. מה בעצם עומד מאחורי הטענה של האישה המשכילה והבכירה הזאת בישראל? היא אומרת, היא נשענת על תפיסה של פוליטיקה, על תפיסה של אדם, והתפיסה שהיא נשענת עליה, אם אני מנתח בתמצית, היא נאו-מרקסיסטית. היא הולכת יחד עם ההגות של אלתוסר, שדיבר על האידיאולוגיה, שקוראת את האדם, שיש איזה שהם ערכים שהאדם מכונן אליהם, ולכן אם המשפחה שלי והתרבות שלי והשפה שלי והשיח שלי הם כביכול משיחיים, אז אני נתין שלהם, אני נתין של יחסי הכוח הקבוצתיים. אני נידון להיות חלק מהם. והתפיסה הזאת של הפוליטי היא תפיסה של מה קורה בקבוצות. האם האדם הוא סובייקט, כמו שדיבר ברוך באופן אינטואיטיבי, כמו שכביכול חינכו אותנו, ועוד מעט אני אתייחס לזה, או שהאדם הוא נתין של שיח. ואם הוא נתין של שיח, אז אין לו בחירה. כביכול דוד זיני לא אשם, זה התרבות שלו, זאת המשפחה שלו. הוא לא יכול להיות ממונה כי אין לו בחירה חופשית בדבר הזה. עכשיו, מה שמפתיע בניתוח הזה זה שלא מתקוממים כלפיו אנשים שמאמינים בזכויות של הפרט. איך זה קורה? מהו האתוס הזה שהוא המכונן את האישי הפוליטי הרדיקלי? ואני חושב שבמובן הזה
אפשר למצוא גרסה מרוככת יותר, שקל יותר לעבוד איתה, בניתוח של ג'ונתן הייט, פרופסור לחקר המוסר, שטען שבאמת המוסר הליברלי והמוסר של השמרני נשען על שתי משפחות של ערכים. משפחה אחת היא משפחה של ערכים של הפרט, ערכים אינדיבידואליסטיים, ומשפחה שנייה היא של ערכים של שייכות. והוא טען שאנשים שמחוננים והם חלק מהעולם הליברלי לא מבינים, לא מסוגלים לקלוט, לא מסוגלים לתפוס ערכים של שייכות. אז במובן מסוים, ברגע שיושב מישהו בקצה שמחזיק רק את הזכויות הצרות של המרחב, מה שנקרא היום ליברלי, הוא מסתכל על המרחב השני בעין עקומה. ואז הוא שופט אותו לחומרה. במקום לזהות אינטואיציה מוסרית שהוא לא מכיר, הוא מתחיל לתרגם אותה לשפה בעין רעה, לשפה אחרת. והשפה הזאת יכולה להיות סוציולוגית, ויכולה להיות פסיכואנליטית, ויכולה להיות אפילו עממית ולהגיד, הם רק רוצים כוח, שזה דרך גרסה עממית מסוימת להגיד פוקו. והטיעון שאני רוצה לפתח, הוא שבעצם אני כצד ימין מסוגל לראות את שתי המערכות, ולכן אני יותר בקלות רואה את הסובייקטיביות, את העצמי, את הסלף, שמחזיק את העמדה השנייה, ואילו העמדה השנייה לא מצליחה לראות אותי. אני רוצה לפתח את הטיעון הזה. במובן מסוים היה צריך להיות, לכאורה, שכל אדם פסיכולוג, כל אדם שמאמין בטיפול, יאמין ביכולת של כל סובייקט לפתח עולם פנימי. ולכן לכאורה הייתה צריכה להיות עצומה של יושב ראש הפי ושל איגוד הפסיכואנליזה בישראל. כי לא יעלה על הדעת שנפסול אדם על סמך שיוכו. לא יעלה על הדעת. ממתי אנחנו בכלל מאפשרים את זה? למה זה לא קורה? אני חושב שמשהו קרה לפסיכואנליזה בעשורים האחרונים. אם נאמר בהתחלה, הפסיכואנליזה דיברה בשם המדע, אז המדע הוא סוג של יוהרה לא אישית, לא קבוצתית. פרויד יכל לדבר באופן טבעי על העליונות של העולם האירופאי, על הפראים, של העולם החילוני, על הדתיים, של העולם הגברי, על הנשי, מכיוון שהוא פשוט חשב שזאת האמת. קל בשם המדע לכונן היררכיות סמויות, כמו שביקר פוקו. אחר כך הגיע רגע שנקרא לו המפנה ההומניסטי, ובו בלי לדבר מטאפיזיקה ובלי לדבר ערכים, עולם הטיפול החל לדבר על פרטים, על בני אדם, על עולם פנימי, על סובייקט, על סלף. ושם נחרטה ברית מפתיעה בין כל העולמות הדתיים והשמרניים בעולם התרבות לפסיכואנליזה. הנוצרים הצליחו לעבוד עם הפסיכואנליזה, היהודים הדתיים הצליחו לעבוד עם פסיכואנליזה, האנשים אסייתים הצליחו לעבוד עם הפסיכואנליזה, כי היא התחילה לפגוש אותם כסובייקטים, ולא להתנסה מעליהם ולשפוט אותם כחלק מקבוצה שאינה מחונכת דייה. הרגעים האלה נעלמו מהעולם. המאבק שאנחנו נאבקים כאן הוא מאבק של שבר תרבותי רחב. גם נוצרים נאבקים במאבק הזה, ובמובן מסוים גם מוסלמים נאבקים במאבק הזה. באופן משונה משהו, כמו שאני אפרט עוד מעט. כי המאבק הוא על היחס הבסיסי בין המרחב הקולקטיבי שבאישיות שלי למרחב האינדיבידואלי שבאישיות שלי. בתקופה האחרונה, בעשורים האחרונים, במקביל לאיזשהו מעבר שהתחיל לדבר על רב תרבותיות ועל פוסט-מודרניזם בתוך הפסיכואנליזה, בדומה לפוסט-מודרניזם בתולדות התרבות, נוצר זרם מוסרי חד, שטוען שבגדול יש ערכים שהם מכוננים את היכולת לראות כל אחד כפרט, ובלעדיהם זה בלתי אפשרי. הערכים האלה הולכים ומקצינים. זה לא רק אין בריאות נפש בלי דמוקרטיה, זה גם להגיד אין סובייקט בלי שתחשוב כמוני.
כי אומרים לנו אותם אנשים, נועם לב, אני נתין של יחסי כוח, אני נתין של דינמיקה של המון ומנהיג, אני נתין של פוסט-טראומה ונקמנות, כל תיאוריה וההסבר שלה, חוץ מלהגיד לי, נועם לב, אני מאמין לך שאתה באמת מאמין במה שאתה אומר. והטענה הזאת, שעוד רגע אני אמחיש אותה, היא מייצרת דיסוננס בשיח הפסיכולוגי. מכיוון שכל כולו של השיח הפסיכולוגי, הטהור, הוא מדבר על חוויה. הטהור בתוך התקופה שהיה מפנה, ודיברנו על חוויה, חוויה דתית, חוויה רוחנית, חוויה אנושית, חוויה אישית, חוויה זוגית. ברגע שזלגתי מחוויה וחזרתי אל עולם הערכים, חזרתי עם אנרגיה שיש בה יחסי כוח, שיש בה פוליטיקה. במצב הזה, אני רוצה לטעון, נוצרה תופעה משונה, מעין הכלאה במרחב הפסיכולוגי והפסיכואנליטי. המרחב הטיפולי כמרחב הוא כביכול מאפשר. החדר התפתח. הטענות שטען דוקטור ברוך כהנא על החדר, על השעה הטיפולית, הן טענות שנשמע בחלל המרחב גם על ידי ברי הפלוגתא שלנו. אבל ברגע שנדבר על המטפלים כבני אדם, ועלינו כבני אדם, אנחנו פתאום נקפוץ לשיח של קבוצות. במובן מסוים, המטפל אומר רטוריקה טיפולית בשיח המקצועי, בשפה הומניסטית, אבל האופן שבו הוא מתרגם אותה לעשייה חברתית, טיפולית, אתית, מנהיגות, כמו שיטען דוקטור יוסי לוי בלז, היא מדלגת והופכת להיות פוליטית במובן המרקסיסטי, הנאו-מרקסיסטי של המילה. ופתאום נוצר מצב שהוא מייחס ליריב הפוליטי שלו קולקטיביזם. זאת אומרת, הוא יסביר לי את עצמי בצורה מאוד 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 לא מכבדת. כי היא לא מכבדת אותי כפרט. הוא ידבר עליי כהמתנחל, כנתין, כביביסט. והדילוג הזה בין שני החלקים מייצר את הצרימה שאותה אנחנו חווים עכשיו. אני רוצה לחדד עוד רגע על הצרימה הזאת, כי היה רגע ביניים. היה רגע ביניים, אולי יצחק מנדלבאום ידבר עליו, שבו ניסינו להכניס לחדר ולשעה הרבה מאוד חלקים מתוכנו. גם את הפוליטי וגם את יחסי הכוח. ואל תוך החדר, אמנם היה אפשר לטעון, ואני חושב שזה נכון, שהמטפלים ניסו להכניס כל מיני חלקי זהויות חוץ מהימני והדתי, אבל בגדול הם ניסו להכניס הרבה מאוד דברים אל מרחב השעה הטיפולית, ואז הרכות הפוסט-מודרנית כן נתנה לזה איזשהו מרחב, כמו שאפיין דוקטור ברוך כהנא, אני מניח שיצחק מנדלבאום ידבר על זה. אבל ברגע שקרסנו ודיברנו אל הכל פוליטי, עזבנו את המרחב ההומניסטי ועברנו אל המרחב הנאו-מרקסיסטי, שאכן, כמו שטענה שימבורסקה, שם באמת המציאות נתפסת כפוליטית, אבל יש שם אובדן של היכולת לראות את בן האדם הפרטי כסובייקט. ואז נוצר תופעה שאני קורא לה שיח חדש, שבו אני שומע פסיכואנליטיקאי שאומר, גנבו לי את השפה, ובדיוק כמו וכשהוא אומר גנבו לי את השפה, הוא מתכוון לומר שאני גנבתי לו את השפה, אני, השלוחים שלי, המנהיגים שלי, המנהיגים שבחרתי בהם בקלפי, ואני רוצה לומר לו בדיוק כמו שאמרה אחת מחלוצות הפמיניזם, כשהיא דיברה על זכות הבחירה לנשים באיזשהו סרט מלאכיות מברזל, היא נואמת נאום ואומרת, אתה רוצה לשלוט על גורלך, אתה רוצה להיות אדם חופשי, so do I. ואני רוצה להגיד לו בתשובה, גם לי גנבו את השפה. ואז הוא אומר משפט כמו, צריך מנהיגות פסיכולוגית שתאחד את הקרע בעם. ואני רוצה להגיד לו, אתה צודק, צריך מנהיגות פסיכולוגית, so do I. ואז הוא אומר, או היא אומרת, והקשבתי לכמה שעות של שיחות של פסיכואקטיב, אין פסיכולוגים, אין בריאות נפש בלי דמוקרטיה, כדי לבדוק את עצמי. ואז היא אומרת, ולא משנה מי, זה כל קולקטיבי, היא אומרת, צריך חמלה אל האחר. ואני מסתכל על עצמי ואני אומר, איזה אחר?
לאיזה אחר היא מכוונת. ונורא משונה לא להיות האחר שאליו היא מכוונת. כי אני יודע שאני צריך חמלה אל האחר, האחר הפלסטיני, האחר שהוא סובייקט שחושב דעות שמאל, ובין אם אני חושב שיש חמלה ויש לי גם יחס קבוצתי במקביל לאותו פרט שיש לי עליו חמלה, ובין אם לא, אני יודע שכשהיא אומרת חמלה עם האחר, היא לא כוללת אותי בשיח. אני לא צריך חמלה. והיכולת להיות נתון למשטור כל כך חזק של השפה, על ידי המרחב הטיפולי, תוך כדי זה שברטוריקה של מה שנאמר, כביכול זו רטוריקה מאוד הומניסטית, היא אחד מהרגעים הכי מבלבלים, הכי 1984, שהדור הזה של הפסיכולוגים הצעירים חווה, במיוחד אלה שנתינים במרחב המקצועי המתפתח, שאני קצת דובר שלו. זאת אומרת, אנשים שעוד מנסים ללמוד ולהתפתח, ואין להם את הביטחון העצמי המלא ביכולת שלהם להתפתח כמטפלים. והמצב הזה, אני רוצה לטעון, הוא מצב מובנה בפיצול שקיים היום במרחב האידיאולוגי של השמאל, בהקשר הטיפולי, בין מרחב הומניסטי בתוך שיח בין פרטים, למרחב פוסט-מרקסיסטי בשיח בין קבוצות. עכשיו, אני רוצה להמחיש את זה בכמה נקודות יותר מפורטות, ואז לעצור. במובן מסוים, נניח, טוען פסיכואנליטיקאי בכיר, מעין בריאות נפש בלי דמוקרטיה, גבי בונוביט, והוא אומר ככה: אתם משיחיים שמאמינים באלוהי נקמה, ואני האגו המרסן שלא יכול לעמוד מנגד, וחייב לצעוק את זעקתו. ורציתי להגיד לו כששמעתי את ההקלטה הזאת, מה אתה אומר? מה אתה אומר עליי? מה אתה אומר עליי? אתה באמת אומר את זה? זה מה שהיית אומר למטופל בקליניקה? שהוא אני? אתה אומר את זה כציבור, אתה אומר את זה כיחיד, מה אתה אומר? כי, כי במובן מסוים אתה מקריס את עצמך לתוך עצמך. כשאומרת דוקטור הדס שרבני סיידון, מראשי אין בריאות נפש בלי דמוקרטיה, סיידון, כשהיא אומרת שבחברה הישראלית מתקיים כישלון באמפתיה אל האחר, מה היא מתכוונת לומר? למה אני מחייך כשאני אומר את זה? כי, כי היא מכוננת את השיח שהיא מדברת. אבל היא לא רואה את זה. וזה לא, ואני הייתי מאותם אנשים שבתחילת הרפורמה ישבתי איתה, וניסיתי לעשות ערבי דיאלוג בין מטפלים. אני באמת חושב שחסרה אמפתיה אל האחר. אבל היא כאישיות פוליטית מפגינה, מאבדת את האמפתיה אל הצד מולו היא מפגינה, או שהיא מפרשת אותו כנתין של שלטון. שזה סוג של אובדן אמון ביכולת שלו להיות סובייקט. אני צריך לסיים, אז אני רוצה לטעון עוד טענה, שגם היא משקפת איזשהו פער. להבנתי, משהו באתיקה המקצועית בישראל או בכלל יהודים יוצא מבולבל. ואני רוצה לנסח את זה שוב דרך המתח שתיארתי כאן. העידן ההומניסטי, יהודים לא אוהבים להישאר עם עידן הומניסטי בלי מחויבות אתית. ולכן נתקלנו בכמה וכמה יהודים בישראל ובעולם שניסו לקרקע אותו. בין אם ג'סיקה בנג'מין, שניסתה לכוון אותו על להיות מוכר על ידי האחר, וניסתה לעשות דיאלוג גם עם תושבי עזה ב-2005, בין אם פרופסור מירב רוט, שמדברת על לוינס, בין אם דוקטור קלאודיה קוגן, שמדברת על חמלה, והאנשים מאזור הריפוי של טראומה, שמדברים על חמלה אל הקורבן והתוקפן. כולם מנסים לבסס אתיקה של פרטים, של חמלה אל פרט, ואז מה שקורה זה שהם עושים דילוג. הם מדלגים מהפרט אל הפרט המדומיין, שהוא הפלסטיני, שוללים את הפרט המדומיין, ה-X, הדמון שלהם, שהוא נועם לב, המתנחל, ומניחים כהנחת עבודה שבאמת, אם לא היה מנגנונים פסיכולוגיים אותם הם מתארים, כולם היו כמוהם. ובמובן מסוים הם מכחישים
את מה שניכר לכל אדם עם אינטואיציות שמרניות, נוצרי, מוסלמי, יהודי, הינדי, וכל מי שהוא לא שייך בליבו ובנפשו לאתיקה של המערב. והוא שלקולקטיב יש ערך אתי. ולכן לזהות שלי, לאחווה שלי עם בני משפחתי, שבטי, עמי, מולדתי, יש ערך אתי. ואי אפשר לגבש אתיקה טיפולית בלי לקבל איזושהי הזדהות עם אתיקה של זהות ושייכות. והרגע הזה שאותו הם מפספסים מייצר עיוורון. כי אז מה שהם יוצרים כל הזמן זה קריאה. והקריאה שהם אומרים, אפשר לסכם אותה בבדיחה הבאה. בדיחה יהודית. יושבים בבר בניו יורק, צרפתי, איטלקי ואנגלי. וכל אחד אומר, תשמע, יש פה מקום טוב, אבל אין כמו צרפת. מקום טוב, אבל אין כמו איטליה. מקום טוב, אבל אין כמו אנגליה. והיהודי אומר, אני אזרח העולם. מסתכלים אחרים אחד על השני ואומרים, איזה יהודי הוא. ויש משהו בניסיון הזה לדלג על מרחבי השייכות, שמשאיר אותם עם יכולת תרבותית לזהות את עצמם כאזרחי העולם. הם דואגים לחמלה באופן כללי, לחמלה על האנושי, לחמלה על הקורבן והתוקפן. כולנו, לחמלה על כולנו. אבל אז הם תוקפים בעוצמה רבה את כל מרחבי השייכות. והקושייה שהייתי מפנה אליהם מתוך הכנס הזה, זה הרי אני, נועם, הרבה יותר מבין את הפלסטיני. כי לי ולא יש מרחבי שייכות. איזה דימוי של חמלה ניתן ליצור בלי זיקה אל מרחבי שייכות? ואיך אפשר ליצור דיאלוג עם מרחבי שייכות? זה כבר האתגר. אבל איך אפשר ליצור דיאלוג בלי מרחבי שייכות עם אנשים שיש להם מרחבי שייכות? ואני חושב שהאתגר הזה נכון לשני הכיוונים, הן לפלסטיני והן לימני והדתי. אני אסכם רגע את הטענה שלי בקביעה הבאה. הפסיכואנליזה או המרחב הטיפולי הוא חלק מבנייה של צלם האלוהים שבאדם, שמכונן על ידי התפיסה שלכל אדם יש סובייקטיביות, לכל אדם יש חירות, לכל אדם יש בחירה. ניתן היה לשייך את זה אל המרחב התרבותי שאומר שאכן לכל אדם חי בצלם אלוהים. המרחב הטיפולי הוא חילוני בבסיסו, הוא לא הלך לנתיב הזה, ולכן הוא קרס. ונשען על אתיקות מקבילות, אתיקות של חמלה, אתיקות של לוינסיות, שהן אכן דומות לצלם אלוהים שבאדם, של הכירות, של האחר, של דינמיקה של אם ותינוק. אבל בסופו של דבר, ההישענות הזאת מייצרת פיצול במרחב הערכי של האדם. ולכן הם מסוגלים, בצד שמאל של המפה הפוליטית, לייצר מערכת ערכים כפולה. מערכת ערכים הומניסטית במרחב הטיפולי, ומערכת ערכים קולקטיבית, פוסט-מרקסיסטית במרחב הקבוצתי. וכשהם אומרים, הכל פוליטי, הם מקריסים את מערכת הערכים בה הם מאמינים במרחב הטיפולי. הדיסוננסים האלה צורמים מאוד לאוזן של כל אדם שיש לו את שתי מערכות הערכים, כמו שטען ג'ונתן הייד. ולכן, הרבה ממה שנמצא כאן, זה אוכלוסיות דתיות שרואות את הצרימה הזאת גם בציר הדתי, ולא רק בציר הפוליטי. עד כאן לקרב. תודה רבה נועה. יש שאלות? לפני שנעשה ככה... כל כך, זה כל כך מדהים, אני חושב שזה מאמר שלם שגם אותו כדאי לפרסם. אני מאמין שאתה פרסמת חלקים, אבל עכשיו הוא שלם והוא כל כך הגיוני, וחלק אחד עובר לשני, הוא טוב לתפיסה המקצועית. אני מקווה שאפשר גם לפרסם אותו, ואני ממש מודה שהבאת את זה ככה בצורה של תורה סדורה. תודה. יפה. נועם, אני הייתי רוצה לשאול אותך, מה ההסבר שלך? למה זה קרה? נדמה לי שבתוך הדברים אתה מתאר, אבל אולי לא הבנתי מה ההסבר. למה, איך יכול להיות נוצר כזה, נקרא לזה עיוות, קריסה של מערכת ערכים, שבמקום אחד היא עובדת, מקום אחר היא לגמרי נמחקת? הטענה שניסיתי לטעון היא שקודם כל יש כאן היבט היסטורי. זאת אומרת, הסובייקטים, האנשים, הבני האדם,
שמחזיקים בערכים ליברליים, היום הרבה יותר נשענים על מערכת יחסים פוסט-מרקסיסטית, שטוענת שיש יחסים בין קבוצות וכל קבוצה היא מייצרת אידיאולוגיה, ולכן צריך לפעול במישור הפוליטי, במישור של הכוח, ולא במישור הדיאלוגי, במישור של השפה וההקשר והטיפול שלה. זאת אומרת שיש פה שתי דוקטרינות שחיות כאילו אחת בצד השנייה בלי לשים לב שהן מתנגשות אחת עם השנייה, ואז אנחנו סופגים, נקרא לזה הציבור, לא יודע, תקרא לו מתנחל, סופג את הצד הקולקטיבי, התפיסה המרקסיסטית, ולעומת זאת מעבר לגדר, מי שמעבר לגדר יש איזה דמיון לגביו, ואז שם מתבטאים רגשות של אחווה וחמלה וכל החלק ההומניסטי שלה. כשהחלק ההומניסטי פונה קודם כל כלפי קבוצת הפנים, כלפי האנשים שהם האנחנו המדומיין, וכלפי האחר המדומיין, שהוא קורבן של הסיטואציה להבנתם. ומצד שני, אני חייב לומר לך, חגי, שלהבנתי אנחנו לא לבד במערכה. גם ג'ורדן פיטרסון, שהוא נשען על נצרות, נמצא באותו מאבק. זאת אומרת, רגע הברית שבין פסיכואנליזה ודת הולך ונסוג. המרחב חיכוך הולך וגדל. אבל מעבר לגדר יושבים אנשים שדתיים ברמה פנאטית, זאת אומרת, הם היו צריכים, שם זה היה צריך להיות מרקסיסטי פלוס פלוס כמו שאתה מתאר, וזה קורה בדיוק הפוך, יש איזה דמיון כזה של, טוב, זה מזכיר באמת את זה, ברחבי העולם, האנשים האלה נתמכים על ידי אנשים שהיו נזרקים מהגגות. אז כאן יש לי השערה, אבל זו השערה פתוחה לציבור ולשומעים, ובאמת היא חלק מהחידה התרבותית שאנחנו מצויים בה. אני קורא לה האחר המדומיין, בסדר? שמעתי פעם אמרת שפר, אני לא זוכר ממי, נורא יפה, שהיה פעם מפגש של שמעון פרס, שהוא עם כמה נציגים, שכולם רצו שירושלים תהיה עיר שלושת הדתות. והוא טען שיש כאן סוג של פרדוקס. נפגש חילוני נוצרי, חילוני מוסלמי וחילוני יהודי, ואומרים שירושלים שייכת לכולם. כשבעצם במובן מסוים, שייכות, היא אומרת, ירושלים היא שלי, אבל יכול להיות שאני יכול לתת במקום גם למישהו אחר שטוען אליה לזיקה, שזה מהלך אחר שטען אותו נניח הרב מנחם פרומן. ובאמת, אני חושב שהאחר המדומיין, משום מה, וזה קושיה, זה שהם מדמיינים שאלמלא הטראומה, נקודתיים, אלמלא היעדר התיקוף, אלמלא כוחות התוהו שהם הימנים הדתיים, אז האחר המדומיין היה בעצם כמוהו. האחר הוא אני, כמו הסלוגן הזה. אחד השברים של השביעי באוקטובר זה האומנם. אבל זה כבר באמת דיון ראוי. טוב, מעניין. אני אשמח להתייחס, אפשר? כן, יערה, פה. קודם כל, תודה רבה, זה ממש מים לצמא, אוויר לנשימה, הכנס הזה. אני רוצה ככה לשאול, לנסות להבין משהו שמאוד מטריד אותי, אני חושבת עוד מתקופת הרפורמה, שבה כמו הרבה אנשים ניסיתי להיות במעגלי שיח ולהסביר וככה, עסקתי הרבה בהבנה ובידע של פרטים, עד שלאט לאט הבנתי שזה לא כל כך, זה לא מוצר כל כך מבוקש, להבין מה קורה, זאת אומרת, זה לא משם הנקודה. ואני מרגישה, במיוחד בתקופה האחרונה, שזה בעצם מעין פיצול, זאת אומרת, יש איזושהי התקדמות אנליטית, מסודרת, מאורגנת של ההבנה של מה שקורה, ושל ראייה של תהליך, שהוא תהליך בעזרת השם עברי, אבל במקביל אני מרגישה שהשיח כאילו הולך ונסגר, וככה זה בדיוק, היום הייתי באיזושהי קבוצה מקצועית שאני נמצאת בה המון שנים, באמת, אנשים נפלאים, ומישהי אמרה איזושהי הערה מאוד פוגענית ולא קשורה לשום דבר, על חרדים, איזשהו משהו ככה מאוד בוטה, וכשהעמדתי את הגבולות, את גבולות השיח, באמת אין לי לתאר אלא מין מערבולת שעמדתי נדהמת מולה, שבסופה באמת אני כמעט לא אמרתי כלום חוץ מלהציב גבול מאוד מכבד, בסופה זאת שאמרה את הדברים, היא יצאה בוכה מהכיתה, שסותמים את הפה שלה ואי אפשר לדבר יותר ליד האנשים האלה, מין קריסה שבאמת, אני ראיתי את נקודת הפתיחה ולא הבנתי איך הגענו לנקודת הסיום, שבסוף הדבר היחיד שנאמר שהיה פוגעני היה האמירה שלה, והדבר היחיד שאני אמרתי זה רק לבקש שהשיח יהיה במרחבים הראויים לו. ואני מרגישה שזה מין דוגמה למשהו שמסכם איזושהי תחושה שלי לאחרונה, שפחות ופחות, השיח הוא פחות רציונלי,
וככל שאנחנו מעמיקים יותר בהבנה, כך הצד השני לא כל כך מתעניין בתובנות האלה. ואני שואלת את עצמי, פנינו לאן? זאת אומרת, האם פשוט לדבוק בפודקאסטים ובספרות וכנסים וכולי שהתגברו, ולזנוח בעצם את המרחב של השיח? אני מרגישה כל פעם שאני מתקרבת לשם, השכל והרציונל לא משחקים שם בכלל תפקיד. זה רק מי קורבן יותר, מי פגוע יותר, והוא זה שזוכה לצאת מהכיתה בבכי ולתשואות מחיאות הכפיים של הכיתה. יערה, אני חושב שאת לא שואלת, את מעלה תהייה ומחלקת איתנו חוויה שהיא המחשה נורא חזקה של חלק מהמצוקה שאנחנו מצויים בה, מכל מיני כיוונים. אני אגיד דבר אחד שהוא נורא מתעתע בעיניי, בדיוק בפיצול השיח הזה. כשאני שמעתי, וניסיתי באמת להקשיב שוב לפני ההרצאה הזאת, להרבה מהמרצים של אין בריאות נפש בלי דמוקרטיה, הם מדברים הרבה על הכוח של השלטון, על הכוח של המנהיג. והם, אני חושב במובן מסוים, חווים את עצמם כנתונים למתקפה. אז כמו סכיזופרנואיד טוב, כל אחד מרגיש שהוא נתון למתקפה. אני חושב שההבדל העמוק ביני לבינם, זה שאני מצליח לראות את זה שהם נתונים למתקפה, והם חושבים שאני רק תוקף, או נקמן, או נתון למשטור קבוצתי של מנהיג והמון. וכאילו הם לא מצליחים לראות את שני הצדדים. וזה כבר מהלך שג'ונתן הייד באמת כתב עליו, שהוא דיבר על שני מקורות או שני שורשים לאינטואיציות מוסריות. אז זה הטענה שלי, להסביר את הפער הזה. גם יש טענה, אם את רוצה, ממרחב הסוציולוגיה והמגדר, שקבוצות מיעוט מצליחות לראות את הערכים של קבוצת הרוב, וקבוצת הרוב היא הגמוניה השקופה לעצמה וכולי. אני לא אוהב את התיאוריות האלה במיוחד, אבל נכון לפעמים גם לפרוס אותם, אני חושב כאן, כי המובן מאליו של השיח הפסיכולוגי, בטח במרחבים המקצועיים, הוא מאוד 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 ספציפי. למה אתה לא אוהב את זה? זה מסביר לי כל כך הרבה. כשאתה מדבר על העמדה השקופה, כן, של הרוב. מה ההסתייגות שלך מזה? ההסתייגות היא שזה מאוד מהר הולך לשפה של יחסי כוח. בעצם הם דואגים לעצמם, הם בעצם דואגים לשימור הכוח שלהם, ואז זה מאבד את האמון בהם כסובייקט שמאמין בערכים, שזה מה שאני מנסה לכונן. כן, אבל אם אני לא הולכת הלאה עם הטענה הזאת, אלא רק רגע מצלמת את המצב, שיש משהו באמת, זה בעצם, תחזור עוד פעם על הביטוי הזה, מה שקופה? הגמוניה שלא הגמוניה מודעת שקופה. להגמוניותה, כל נכון שיח שזה, הגמוני הוא שקוף לעצמו. נכון. יש לזה המון המשגות, דווקא בשיח מצד שמאל. וזה מסביר מאוד בכלל את חלק מהתחושה שהם מרגישים מתקפים, אני מרגישה, זה עצם העובדה שההגמוניה נלקחת, כן? שאני זוכרת את עצמי מתהלכת ממש כאורחת, מבקשת רשות, דופקת בדלת, מדברת, וכמעט מבקשת רשות להשתמש בשפה שלהם כדי להסביר אלמנטים שלי, וכשאני היום מתהלכת אולי יותר כבת בית, עצם זה מרגיש תקיפה הרבה פעמים. גם השאיפה היא אולי שההגמוניה, זאת אומרת, בסופו של דבר יש איזו שאיפה אופטימית שאפשר גם להיות הגמוניה וגם רוב, וגם להיות, עדיין להישאר, לא להפך להיות עיוור. ויערה, המשאלה שלי בתור הדובר כאילו של המושב הזה, אז המשאלה שלי היא שזה אפשרי רק אם מצליחים להחזיק גם שייכות וגם סובייקטיביות, ולא אחד מהם. כי אז מאוד בקלות אפשר להחליף שיח בשיח, וזה יהיה אנחנו והם, עכשיו אנחנו חזקים, ואנחנו מהפכים באמת את הגלגל התרבותי. ואני חושב שזה חלק מהחרדה שלהם, כי הם באמת לא מצליחים לראות שאנחנו רואים גם כלל וגם פרט. בסדר, המחשה חזקה, אני בזה אסיים, כי זה באמת אחת הצרימות הכי נוראיות שנתקלתי בהם אי פעם בשיח, זה שפסיכולוגית מאוד בכירה בעולם הפוליטי, שכתבה דברים שהדעת לא סובלתם, כלפי אבא של חטוף, כלפי צביקה מור, ואבא שלי שלח לי את זה, ואמר לי, נועם, מה נפלתם על הראש במקצוע הזה? ואני זוכר שלא היו לי, לא הייתה לי תשובה. לא הייתה לי תשובה, כי באמת הוא הצליח להחזיק את שני הכתבים, והם פשוט לא מסוגלים להבין את זה. זה הוא נורא קשה כוונתך, להיות מבוגר לאחרי כל הזמן. זו עמדה שקשה להחזיק. אני ממש ככה מרגישה שקשה מאוד להחזיק באמת התפקיד של להיות המבוגר והרואה בכל משחקי התפקידים. זה קצת גיוון, קצת אוויר. אני חושבת שבעיקר מה שעצוב יערה זה
ההרצאה המעולה שלך, נועם, היא באמת מעולה, כי כל כך הרבה שאלות כבר נפתרו לי תוך כדי שדיברת, ועשית כזה קרוס בין גם פסיכולוגיה וגם סוציולוגיה וגם פסיכולוגיה חברתית ופסיכולוגיה של קבוצות כדי להבין באמת מהלכים. הרי כשאנחנו מסתכלים מהצד הרבה פעמים נורא קשה להבין מתי נולדה נקודת העיוורון, כאילו מתי נולדה חוסר המודעות העצמית עד כדי כך. והרבה פעמים אני כבר שואלת את עצמי גם, אני גם אולי בתהליכי, אני רגע אחד יפריז ואפילו יגיד גייזלייטינג או פחות מזה, אבל לא משנה, גם לפעמים אני מוצאת את עצמי מבולבלת, האם יכול להיות שנקודת העיוורון היא אצלי ואני לא רואה, אולי אני סכיזופרנואידית והם בעצם בעמדה יותר דיכאונית ופספסתי משהו, כאילו עד כדי כך. לפעמים קשה לי להסתכל על נקודת העיוורון, אבל באמת הכאב זה שההרצאה המעולה שלך, נועם, לא תוכל להישמע בשום פורום, חוץ משלנו, פה עכשיו. וזה טרגי. ואני אסיים נטע בזה שאני אגיד, ובזה אני צריך להעביר הלאה, חגי, נכון, ליצחק. אני אסיים בזה שאני חייב לומר שהיה לי פיתוי מאוד גדול לקלל בפסיכואנליטית. זאת אומרת, היה לי פיתוי גדול לשפוט בעין עקומה את ברי הפלוגתא שלי, במין נקמנות כזאת, כאילו בוא נעשה הרצאה ונסביר למה הם טועים, ונסביר את המנגנונים הנפשיים שגורמים להם להיות עם העיוורון. וניסיתי לייצר מאמץ אינטלקטואלי לא קטן, כדי להאמין שהם באמת נשענים, כמו שהם אומרים, על ערכים, פשוט רק על חלק כן, אני חושב שבסופו של דבר להבין את באמת שהם נמצאים אני לא אוהב בכלל את כל הסגנון הזה, הם נמצאים בעמדה סכיזו פרנואידית שנובעת מחרדה ועיבוד ההגמוניה. יש בזה קצת משהו ממה שברוך כהנא קודם אמר, שזה קצת, אני מסביר אותך כי אתה פשוט סובל מפסיכופתולוגיה. יש בזה משהו מסוכן. מצד אחד זה מסתדר לנו מאוד יפה, אני בטוח שגם לצד השני מסתדר מאוד יפה לעשות אותנו סובלים איזה פסיכופתולוגיה. מצד שני, יש בזה משהו באמת פטרנליסטי כזה, וכאילו אולי אנחנו נופלים פה באותה מלכודת. של כן, אני מבין, אתה פשוט בחרדה ולכן אתה נמצא בעמדה סכיזופרנואיד, בגלל זה אתה לא רואה אותי ובגלל זה אתה קורס לתוך הזה, והסבר פשוט ונחמד, אבל מתנשא וקצת לא רואה את האחר עד הסוף, אני חושב. אני רוצה להגיד רק שתי נקודות קטנות. אחת זה שנראה לי מיכה גודמן כותב באחד המקומות שלדתיים יש פריבילגיה שהם מדברים בכמה שפות, הם מדברים גם חילונית שוטפת וגם דתיית שוטפת, ואני חושבת שגם בהקשר הזה אולי האפשרות שלנו להסתכל על הדבר מכמה זוויות היא כי אנחנו יכולים לדבר אולי פסיכואנליטית, אני לא יודעת אבל עם פסיכואנליטית, אבל אנחנו יכולים לדבר שמאלנית שוטפת, כי באמת גדלנו בתוך בית הגידול הזה. והם לא יכולים כנראה לעשות את השיח ההפוך בלדבר ימנית שוטפת, ובמובן הזה, כאילו אני לא רוצה להגיד מתנסים, אבל אולי זה נקודה שבה לכן אנחנו יכולים לעשות חלק מהפליפ-פלאפ הזה, שהם מתקשים יותר לעשות. ונקודה אחרת שהיא פותחת איזה שיח אחר, וכאילו חשוב לי להגיד את זה, אני נמצאת בכל מיני פורומים לאורך השנים, שחטפתי הרבה מאוד תוקפנות לא אישית אליי, לא ישירה אליי, אבל כשעומדת מרצה ומדברת במין הגמוניה שקופה על זה שברור שכולנו יוצאים מפה, בתום ההרצאה הזאת נכנסים להסעה ונוסעים להפגנה או דברים אחרים, או מישהי אני בדרכה קבוצתית עם מישהי שתוך כדי הדרכה קבוצתית ממש מצאה לנכון לרדת על ביבי נתניהו, כי זה היה ברור לה שכולנו מסכימים, ובכלל מה השאלה. אמ, רגע, ברח לי ההקשר, כי רגע קפצתי לדוגמאות, מישהו אולי יכול להחזיר אותי? דיברת לא, זה קודם דיברת על החילונית והדתית שוטפת. מההגמוניה השקופה, ההגמוניה השקופה. ההגמוניה אה, עברת לפן האישי. כן, כן, סליחה, תודה. כלומר, אני מרגישה שיש הרבה תוקפנות, היא לפעמים לפעמים היא ככה יותר עקיפה ומרומזת, אבל היא שם. ובשבילי מאוד מעניין שאני לא חווה בכלל דבר דומה ממטופלים. ממטופלים חילונים שבאופן מאוד מפתיע ממשיכים לפנות כל הזמן כשתמונת הפרופיל שלי מסגירה מי אני. והשיח דווקא עם מטופלים חילונים בתוך הקליניקה הוא כזה שאני לפחות מרגישה שמבחינת העברות, כאילו הם לא בחרו לבוא אליי כדי שיהיה עם מי להתנגח, אלא דווקא יש שם משהו אחר, ממש אחר. אז קודם כל נטע, תודה על השיתוף, ועשית פרומו ליצחק. זאת אומרת, אז אה, בואו נראה לי נעביר לו את השרביט.
על ההנחתה, אבל נועם,